סקר חדש שבוצע על ידי פאנל פרויקט המדגם מעלה כי רוב הציבור מתנגד לפעילות הקרן החדשה לישראל. הסקר האינטרנטי נערך בקרב 500 נשים וגברים. על השאלה האם אתה תומך בהפסקת שיתוף הפעולה בין משרדי הממשלה לבין הקרן החדשה לישראל, השיב רוב גורף של 83% בחיוב, ואילו רק 17% חושבים שיש להמשיך את שיתוף הפעולה. לשאלה האם אתם בעד או נגד החוק שלא יאפשר לקרן החדשה לפעול בישראל, השיב רוב גדול של 79% בעד, ואילו 21% השיבו כי אין להוציא את הקרן מחוץ לחוק. ב-2015 בוצע סקר דומה על ידי מכון המחקר של רפי סמית. אז השיבו 53% כי הם בעד הוצאת פעילות הקרן מישראל. כשלוש שנים אחרי, חלה עלייה של 30% באלו שחושבים שיש להוציא את פעילות הקרן מחוץ לחוק. על השאלה האם אתה תומך בהפסקת תרומות מממשלות זרות לעמותות פוליטיות בישראל, דוגמת בצלם ושוברים שתיקה, השיבו 85% מהנשאלים בחיוב. ארגונים שונים המקבלים תמיכה מהקרן החדשה פועלים באופן אקטיבי בבגץ ומייצגים משפחות מחבלים בעתירות שונות. לפי הסקר שהוזמן על ידי תנועת אם תרצו ובוצע על ידי פאנל פרויקט המדגם, ענה רוב גדול של 88% מהנשאלים כי הם מסכימים עם הגבייה שפעילותם של ארגונים ישראלים נגד אריסת בתי מחבלים ולמען זכויותיהם בבגץ במימון של הקרן החדשה עלולה לעודד טרור. ממצאי הסקר מראים קונצנזוס גדול מאוד בחברה הישראלית נגד פעילות פוליטית זרה בתוך המדינה ונגד חיילי צה"ל. החברה סולדת מזה. אם היית עושה סקר כזה לפני 5 שנים, היית מגלה שהציבור לא ער להשפעתה הרעה והמזיקה של הקרן לישראל חדשה. זה מה שקוראים לה באנגלית, הקרן לישראל חדשה. ואני שמח לראות שיש יותר מודעות, יותר הבנה, וכך אנחנו מקווים נציב אלטרנטיבה לפעילותה הרעה והמזיקה שמנסה להפוך אותנו למדינה פחות ציונית ולמעשה לחסל את הרעיון הזה של מדינת לאום של העם היהודי שבו אנחנו תומכים ורוב הציבור תומך. כן, הראל, אפשר לומר שהציבור איבד אמון לחלוטין בקרנות האלה. הקרן החדשה, הקרן לישראל חדשה, זה בעצם גוף האופוזיציה האפקטיבי והחזק ביותר במדינת ישראל. כלומר, הוא הרבה יותר חזק ממפלגות הפוליטיות בדרך שבה הוא מציב אתגרים לממשלת ישראל. העתירות לבגץ, כל סיפור המסתננים, כן. כמעט כל העתירות לבגץ, לאורך כל הבגץ, מי שממן זה הקרן החדשה. העתירות של הדלה וכולי, הדלה זה ארגון שממומן גם כן על ידי הקרן החדשה, ככה שיש להם זרוע ויד בתוך הדבר הזה. והציבור מבין את זה. אני עוקב אחרי הקרן משנת 2002, הבנתי את המנגנון. זה מנגנון שקוראים לו בערבית דאווה. אתה מספק הרבה מאוד, אתה מספק תרומות להרבה מאוד ארגונים חברתיים, וסך כל חלק מהארגונים האלה עושים דברים טובים. אבל בתוך כל הסיפור יש פה דבר אחד ברור. הקרן החדשה היא, אני אזהר במה שאני אומר, אבל היא מובילת הכל הפרוגרסיבי-ליברלי במדינת ישראל. היא זו שרוצה את הדמוקרטי הרבה יותר חזק מהיהודי. כן. והציבור הישראלי, בסופו של דבר, במיוחד בימים שבכל העולם מתחזק הזהות הלאומית, מבינים את הסיפור. כן, אבל עדיין ריקלין לא מצליחים לעצור את הפעילות שלה. כן, תראי, קודם כל צריך להגיד ביושר שזה לא כל כך פשוט לעצור את הקרן הזאת שבעיניי היא קרן חמורה ביותר, שעושה פה ממש מהפכה בתוך מדינת ישראל. שאלה איך באמצעים דמוקרטיים, הראל, אתה מונע מקרן כזו לעבוד. זה לא פשוט. אחרי שאמרנו את זה, ממשלת ישראל וראש הממשלה, שאמרו לצד פסקת ההתגברות, שהם ילחמו בקרן, הם יפקו בצדים שהם לא טובים, לא חיובים, שהם למשל מבזים את שמנו בעולם, או שהם עושים פה כל מיני שטיקים וכו' וכו'. עד רגע זה, ממשלת ישראל בעיקר דיברה, לא ראינו מעשים. והשאלה היא, הקרן לישראל חדשה, אנחנו יודעים מי, הכל ברור, הכל מובן. ממשלת ישראל, שכל כך היטיבה להגדיר אותה ולהסביר את האיומים שלה, איפה את?